לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. אנחנו בסביון. סביון זה מקום בו המותג הזה שאנחנו עושים בו עכשיו, וגם הדגם שאנחנו עושים בו עכשיו, הוא מראה שכיח. מאוד שכיח. אני חושב שסביר להניח שרובכם במבט ראשון הבנתם שמדובר באודי. אלה מכם שמבינים קצת יותר מכוניות, גם הבינו שמדובר ברכב פנאי קומפקטי. זאת אומרת, Q3. הפעם מכאן בגרסת ה-35, 1.5 טורבו, מחיר התחלתי, קצת מעל 250 אלף שקל. לא רוצים להפסיד אף מבחן שאנחנו עושים? אז הרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון. כבר הזכרתי קודם שה-Q3 מזוהה מאוד עם אאודי, והגיע הזמן לראות איך הם עושים את זה. אז קודם כל מלפנים זה ברור, העיגולים האלה כבר מסגירים, אבל לא רק העיגולים. תסתכלו גם על הזוויות של הגריל והגודל שלו. זה אאודי. בפרופיל? בפרופיל זה קצת אחרת, כי יש כל כך הרבה מכוניות שנראות ככה, שקשה מאוד לעשות זיהוי מוחלט, אבל אאודי נראית טוב, קצת קופה, קצת שרירים, נראית בסדר, ומאחור? מאחור יותר קל לזהות שוב. קודם כל יש את העיגולים, ודבר שני, יש את חתימת התאורה, שבעידן הלד הפכה להיות מאוד מזוהה עם כל מותג ומותג. סך הכל, אני אוהב את הייצור הזה. טעם מטען גדול ונוח גם ביחס לקטגוריה וגם באופן כללי, ואפשר עוד להזיז את המושבים האחוריים קצת קדימה ועוד להגדיל אותו. גם ככה הוא מקבל בקלות 9 במדד סמסונייט. נסה ראשונה לתא, וכן, זה בהחלט תא יוקרתי, נראה אלגנטי, נראה מוצב, נראה מוברר, החומרים נראים טובים, יש גם עיצוב, הכל דרמטי. כל מה שבניקל יש לו זוויות. כמו שאמרתי שיש זוויות בפרונט, ככה יש זוויות גם פה. זה גורם לסוג של דרמה עיצובית שהיא מרתקת, זה לא עוד אוטו. אווירה של יוקרה מהאור ומהעברור ומהגג שמש שנפתח בלחיצת כפתור, קודם כל נפתח הסוכח ואחר כך הגג. נחמד מאוד הדבר הזה. ומצד שני, בואו נדבר רגע על האבזור. בגרסת הבסיס 254 אלף שקלים, אתה לא מקבל לא קילס, אתה לא מקבל מושב מופעל חשמלית בצד ימין, ואתה לא מקבל אפילו מצלמת רוורס. הלו, 254 אלף שקלים. עוד דבר שאני לא מת עליו זה המושב. הוא כאילו רחב דיו והוא אוחז, אבל הצד האחורי שלו קצת שוקע לי, וזה גורם לי לכאב גב אחרי נסיעה ארוכה. בואו נדבר קצת על נסיעה. אנחנו בגרסה הזולה יותר, 1.5 טורבו, 150 כוח סוס, תיבה 7 הילוכים, דומה צמידית, נשמע טוב, ובמהירות שיות או במהירות עירונית, אכן, האוטו נוסע נהדר, הוא גם נינוח, גם, איך אני אגיד לזה, תחושה טובה לנהיגה, אבל כשאתם מנסים קצת ללחוץ אותו, יש שתי בעיות. בעיה ראשונה, שהטורים עולים, הוא מתחיל מאוד מאוד להריש, וזה רעש לא נעים. הבעיה השנייה, יש קצת היסוס בהחלפה של הגיר בקיקדאון, וגם האוטו לא מזרק כל כך מהר. זאת אומרת, זה אוטו די גדול, ושאתם באים לעקוף מ-80 עד 120, הוא לא עושה את זה במהירות מספיק טובה, וזה חבל. זה ממש חבל. נוחות הנסיעה של המכונית, במקרה הטוב ביותר בינונית. המכונית נוקשה, היא קופצת, היא לא נעימה. לא כל כך מתאימה לדעתי לקרוא למטרה. כשאומרים באם, בום, מגשים אותו. Q3
Q3 שונה היטב לצרכים ולרצונות של חובבי הז'אנר. רכב פנאי, נאה, מזוהה מותגי, וגם יוקרתי. כסף פחות משחק אצל מי שקונה אותו כזה, ולכן מה שאני הייתי ממליץ זה לקנות גרסה עם מנוע 2 ליטר טורבו והנאה כפולה. קצת יותר כסף, הרבה יותר פאן. אהבתם את המבחן? לא אהבתם? רוצים לתת הערות? בבקשה, הערות בונות בלבד, דני, את אוטו, COL. רוצים פרטים נוספים על ה-Q3 או על המתחרים שלו? תיכנסו לאתר אוטו. ואם אתם רוצים להיות מעודכנים כל הזמן, הירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב ולחצו על פעמון.